קיצר, אביעד לנו בשני מישורים, אחד פורמלי ואחד אלכסוני. החלל הישר זה החלל שמגדיר את הפונקציה, החלל האלכסוני זה ממד הזמן שמעביר אותך מפונקציה לפונקציה מהאזור הציבורי, הטקסי, אל המעבר הביניים, החלל המפגש בין החדרים עד החדר האינטימי, הבודד, הקטן. אבל תראה איזה יפה פה המעברית, אתה קולט? כמה מעברים יש פה? זה בין הפרטי לציבורי, זה התווך. אבל יש פה הרבה טווחים. שאול, אתה היית רוצה לגור בקופסת גפרורים? לא יש לי פה, לא ממש לא נעים, אבל אני ממש מרגיש פה את המעברים, אתה יודע? מיכאל. כן. ממש מרגיש פה את המעבר. גם הפרופורציות, אתה רואה את החלל הגדול? תסתכל את זה כמו המעברים של הפרופורציות. החלל הציבורי הוא החלל הגדול, שהוא מחולק לתתי חללים, אבל הם מחוברים ביחד. ממש מרגיצים. וגם הקפיצה של המפלסים, תראה... שאול, תבדוק אם הקירות הם מבטון או מבלוקים. מה? הקירות מבטון או בלוקים? לא יודע, ממש מעמודי בטון, נראה לי... תראה, אם הקירות מבלוקים, אז אפשר לעשות פה שינוי, לא צריך להרוס את כל העסק הזה. שאול, תמסור לגברת את הפרטים, אנחנו נתכנן את הבניין הזה נראה לי מחדש. פה יכול להיות שסגרו את זה מאוחר יותר, זה היה פתוח. זה נראה לי ככה. וואלה, נכון, כן, זה היה פתוח. גם זה מסביר למה לא מואר פה בחלל הזה. זה פשוט היה פתוח, ואז האור נכנס. באמת התפלאתי איך הוא חשב, כי הוא בדרך כלל מתבסס על... זה...